מקווים שיהיה לנו בוקר רגוע. אנחנו פה עם אלעד, אני הולך לספר לכם איך אנחנו מתגוננים מאסטרואידים, אז בבקשה אלעד, אני מעבירה אליך. Okay. תודה רבה לך ענבל. אז שלום, שלום, שלום לכולכם ובוקר טוב, מאוד מאוד כיף לי לראות אתכם איפה שאתם נמצאים, אני מקווה שכולכם בסדר גמור. אנחנו, פה בכדור הארץ, לפעמים יש סכנות. לפעמים יש סופה, או חס וחלילה רעידת אדמה, או הרבה דברים שלא כל כך כיף. ויש סכנה אחת מהטבע, סכנה טבעית אחת, שהיא באה מהחלל. ואולי שמעתם עליה בכל מיני סרטים של מדע בדיוני, ואולי במשחקי מחשב, על אסטרואידים. אולי אפילו ראיתם כתבה בחדשות שהולך אולי לפגוע אסטרואיד גדול בכדור הארץ ויסכן אותנו. אז קודם כל, מה זה אסטרואיד בכלל? מה שאתם רואים פה זה צילומים אמיתיים של אבנים, אבל לא סתם אבנים, אבנים בחלל. אסטרואידים זה בעצם אבנים גדולות, בגודל של כמה מטרים, או, או, או עד כמה מאות קילומטרים. כלומר, יכולים להיות אפילו אסטרואידים בגודל של מדינת ישראל, או בגודל של הבית שלכם, או אפילו בגודל של המיטה שלכם. אה, בכל מיני גדלים, אתם רואים כאן. והם עשויים בעיקר מסלע, וממתכת, ומכל מיני חומרים, ויש המון כאלה. ולמה אנחנו רוצים להגן מהאסטרואידים? כי הנה איור, זה לא תמונה אמיתית, זה לא צילום, זה ציור של מה שאנחנו חושבים שהיה לפני בערך 65 מיליון שנה. לפני בערך 65 מיליון שנה לא היו בני אדם, היו חיות אחרות, אולי שמעתם עליהם, על הדינוזאורים. הדינוזאורים חיו בסבבה שלהם, הכל כיף. עד שיום אחד אבן אסטרואיד בערך בגודל של העיר תל אביב, בערך בגודל של עשר קילומטר, התרסקה למקום שנקרא היום מפרץ מקסיקו, ויצרה מכתש ענקי שהוא כמו בגודל, במרחק בין תל אביב, בין, בין חיפה לבאר שבע, בערך 200 קילומטר, וזה לא מה שהרג את הדינוזאורים. הפגיעה הזאת יצרה גלי צונאמי אדירים, והתפרצויות של הרי געש, ורעידות אדמה, והרבה עשן ואבק עלה וכיסה את כל השמיים, ובסוף זה מה שסיים את הדינוזאורים, אבל גם התחיל את התקופה של החיות האחרות, של היונקים, ובסופו דבר גם בני האדם. אז אנחנו כמובן לא רוצים שיקרה לנו מה שקרה לדינוזאורים. אז אנחנו צריכים להגן על כדור הארץ מאסטרואידים כאלה. עכשיו, קודם כל, אני רוצה להרגיע אתכם דבר ראשון, מילה ראשונה לפני שניכנס לזה. אף אסטרואיד כזה ענקי שיכול להשמיד את כל החיים על כדור הארץ ואת כל בני אדם, אף אחד כזה לא הולך לפגוע בכדור הארץ. במאה השנים הקרובות. בחיים שלכם זה לא הולך לקרות, אפשר להירגע. אבל תכף נראה שיש גם דברים אחרים שיכולים לקרות. אז כשאנחנו רוצים להגן על כדור הארץ, יש שלושה שלבים. קודם כל, אנחנו צריכים למצוא את הסכנה, אנחנו צריכים לחקור את הסכנה, ואז אנחנו צריכים ללמוד איך להגן מהסכנה. אז בואו נראה מה השלב הראשון. מה הסכנה בכלל? האסטרואידים. איפה בכלל יש אסטרואידים בחלל? רוב האסטרואידים במערכת השמש שלנו נמצאים במקום שנקרא חגורה הראשית בין מאדים לכדור הארץ, בין מאדים לצדק. יש שמה מיליונים של אסטרואידים. מה שאתם רואים פה זה מפה של כל נקודה כזאתי לבנה זה בעצם אסטרואיד. עכשיו זה נראה מאוד צפוף, זה נראה מאוד מפחיד, תראו כמה אסטרואידים, איך אפשר, בשל... חל... בש... איך אפשר בכלל לשלוח חללית מכדור הארץ לצדק בלי שתפגע באיזה אסטרואיד. אז קודם כל חשוב לזכור שהאסטרואידים הם אולי בגודל קילומטרים או מאות מטרים, אבל החלל עצמו... הוא הרבה יותר גדול. המרחקים בין כוכבי הלכת נמדדים במאות מיליונים של קילומטרים. הסיכוי לפגוע בחללי, ב, עם חללית באסטרואיד, בטעות, הוא כל כך, כל כך, כל כך קטן, שכששולחים חללית מכדור הארץ לצדק ולשבתאי אפילו לא לוקחים את זה בחשבון. ההפך, כדי להגיע לאסטרואיד מקרוב, צריך לתכנן מסלול במדויק, אז אולי זה נראה צפוף, אבל המרחקים ביניהם במציאות מאוד מאוד גדולים. חוץ מהחגורה הראשית, יש לנו את האסטרואידים שהרבה הרבה יותר מעניינים אותנו. זה נקראים גופים קרובי ארץ. כלומר, אסטרואידים שהמסלול שלהם קרוב למסלול של כדור הארץ. ואנחנו יודעים היום... על כמה עשרות אלפים של אסטרואידים כאלה. עכשיו, זה נשמע מאוד מפחיד. אסטרואידים, אבנים, שהמסלול שלהם חוצה את המסלול של כדור הארץ, זה בטח יתנגש. אז זהו, שלא. רוב, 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 רובם, בכלל לא יכולים להתקרב ולהתנגש בנו. בואו נעשה איזה ניסוי קטן. בבית, קחו שתי אצבעות מיד אחת, תעשו עיגול עם האגודל והאצבע, וה, ועם היד השנייה תעשו גם עיגול בתוך היד הראשונה, בלי ששתי העיגולים ייגעו אחד בשני. תעשו עיגול בתוך עיגול בלי שהם ייגעו. זה לא קשה, נכון? אפשר לעשות את זה בלי שהידיים ייגעו. זה ככה המסלולים של... רוב האסטרואידים האלה, זה המסלול של כדור הארץ, זה המסלול של האסטרואיד, הם יכולים לעבור אפילו אחד בתוך השני, או אחד ליד השני, בלי לגעת. עכשיו, האסטרואידים קרובי ארץ זה משהו שרק בשנים האחרונות נהייתה לנו את הטכנולוגיה לגלות. הם מאוד מאוד קטנים, והם חיוורים, ולמרות שהם קרובים אלינו, מאוד קשה לגל... לגלות אותם. אני רוצה להראות לכם עכשיו סרטון שמראה לכם איזה, כמה אסטרואידים קרובי ארץ היינו, ידענו עליהם לפני, בערך 24 שנה, בסוף 1999, לפני שנולדתם, ואז אחרי עשר שנים, בשנת 2009, ואז יחסית היום ב-2018. אז הנה, פה כל נקודה לבנה זה אסטרואיד, זה 2009, וזה 2018. כל נקודה תכלת כזאתי זה בעצם אסטרואיד שגילו, וכל שבוע, כל חודש, מגלים אסטרואידים חדשים. כל שבוע. איך מגלים אסטרואידים? עם טלסקופים. יש המון המון טלסקופים שהם טלסקופים אוטונומיים, כלומר הם פועלים לבד, טלסקופ רובוטי. על האסטרונום לא צריך להסתכל עם העין שלו כל הלילה לחפש אסטרואידים, הטלסקופים האלה פועלים לבד והם סורקים את השמיים. הם מצלמים מלא מלא צילומים, אלפי צילומים כל לילה. מצלמים צילום, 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 צילום ויש מאגר מידע עם כל הכוכבים שמופיעים בשמיים, וכל האסטרואידים שכבר גילינו, והטלסקופים האלה מחפשים בעזרות תוכנות מחשב, בעזרת אינטליגנציה מלאכותית, ולפעמים גם עם בני אדם, ולפעמים אפילו עם תלמידים, נקודות שלא מופיעות במאגר מידע. ואם יש איזושהי נקודה חדשה, שמישהו גילה איזשהו טלסקופ, טלסקופים אחרים בכל העולם מחפשים גם את הנקודה הזאת. ואם כמה טלסקופים, כולל אפילו טלסקופ אה, וויז בישראל, במצפה רמון, מצאו את הנקודה, וזו נקודה חדשה, מזל טוב, גילינו אסטרואיד חדש. אז ככה, כשאסטרונומים וטלסקופים בכל העולם משתפים פעולה, מוצאים כל כך כל כך הרבה אסטרואידים, ואז בודקים מה המסלולים שלהם, ובודקים, הכי חשוב, האם האסטרואיד הזה במסלול מסוכן. עד היום לא מצאו עדיין אסטרואיד שהוא ממש מסוכן מסוכן לכדור אה, הארץ, אבל עדיין חשוב לנו לגלות, כי תראו רק בשנים האחרונות כמה גילינו. אז מה גילינו? פה אנחנו רואים תרשים. זה קצת מורכב, אז בואו נעבור על התרשים הזה, אה, שנבין אותו. מה שאתם רואים פה זה אסטרואידים לפי גודל. למעלה מופיעים האסטרואידים הכי גדולים, שהגודל שלהם הוא יותר מקילומטר. זה גם האסטרואידים הכי מסוכנים. למטה זה האסטרואידים הכי קטנים, שהגודל שלהם פחות מ-100 מטר. הם אסטרואידים מאוד לא מסוכנים. כל אסטרואיד שצבוע בצבע חום זה בעצם אסטרואיד, זה מייצג 100 אסטרואידים שגילינו. כל אבן אחת זה בעצם 100 אסטרואידים שגילינו בגודל הזה. האסטרואידים בצבעים ירוק וכחול, זאת הערכה, ניחוש, כמה עוד נשאר לנו לגלות. אנחנו לא יודעים בדיוק, אתם, אי אפשר לדעת כמה אנחנו לא יודעים, אנחנו מעריכים, מנחשים, כמה עוד נשאר לנו. אז מדענים מעריכים שאת רוב, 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 יותר מ-90% מהאסטרואידים הגדולים, המסוכנים, כאלה מהסוג שהשמיד את הדינוזאורים, כבר גילינו. אז בגלל זה אני יכול להגיד לכם בטוח, כמעט 100 שאחד כזה לא הולך להשמיד את כדור הארץ, כי כבר גילינו את הרוב. אבל שימו לב לקטנים, לאסטרואידים שהגודל שלהם 300 עד 100, פחות מ-100 מטר, פחות מ-500 מטר, מה שנקרא רב הנסתר על הגלוי. לא גילינו את רובם. נשאר לנו עוד המון המון אסטרואידים לגלות שעוד לא מצאנו. וגם אם אבן בגודל 100 מטר או 200 מטר פוגעת בכדור הארץ, זה אולי לא ישמיד את כל העולם, אבל אם זה ייפול על עיר, אז לעיר הזאתי יהיה יום לא טוב, ואנחנו צריכים לדעת להגן. אז זה השלב הראשון, שלב ה... גילוי, אוקיי? קודם כל אנחנו צריכים לגלות מה מסוכן לנו. הדבר שני זה שלב החקר. ואני רוצה להראות לכם לדוגמה חללית שחקרה אסטרואיד. קוראים לחללית הזאתי היבוסה 2. וזה בדרך כלל אנחנו מדברים על חלליות של נאסא, של האמריקאים, או אפילו לפעמים חלליות של אירופה. אבל היבוס השתיים היא חללית מאוד מיוחדת, אני אוהב אותה, בגלל שהיא חללית יפנית. גם ליפנים יש סוכנות חלל משלהם, והם גם חוקרים את החלל. והיבוס השתיים חלית שוגרה לאסטרואידים. עכשיו, זה לא החלית היחידה. יש עוד כל מיני חלליות שחקרו אסטרואידים, גם אמריקאיות, גם אירופאיות. ואני רק מראה לכם דוגמה אחת. איך חוקרים אסטרואיד. אז מה היעד של החללית הזאת, יאבוסה 2? היעד שלה זה אסטרואיד שקוראים לו, שימו לב לשם המיוחד, 162,173 ריוגו. זה המספר שלו, זה השם שלו. ריוגו ביפנית זה טירת דרקון המים. והנה, ככה ריוגו, האסטרואיד הזה, נראה מקרוב, זה צילום אמיתי. אז איך חוקרים אה, אסטרואיד? יש לנו פה סרטון שמראה הדמיה של מה החללית הזאת עשתה כבר. תכף אני אראה לכם גם תמונות אמיתיות. אז שיגרו את הייבוס השתיים בשנת 2014 מיפן. הכדור הכחול הזה, זה כמובן כדור הארץ והמסלול שלו סביב השמש. המסלול הירוק זה המסלול של ריוגו, האסטרואיד. ואתם רואים פה שהמסלול של ריוגו מאוד קרוב לכדור הארץ. הוא לא מתנגש בנו, זה לא אסטרואיד מסוכן, אבל הוא נוח לחקור אותו כי הוא קרוב. עכשיו, החללית עשתה כמה סיבובים סביב השמש, לקח לה ארבע שנים, ב-2018. היא הגיעה אל ריוגו והתחילה לחקור אותו. יש על המצלמה כל מיני מצלמות מאוד מאוד משוכללות. זו המצלמה ה-במרכאות רגילה. והיא טובה לצלם את האסטרואיד גם מרחוק וגם מקרוב עד רמה שאפשר לראות את האבנים על פני השטח שלו. והמצלמה הזאת היא מצלמת בכל מיני סוגים שונים של אור, ואז אפשר לחבר את התמונות האלה ולדעת מאיזה חומרים, מאיזה סלעים ומאיזה מתכות האסטרואיד הזה עשוי. יש שם גם מצלמה מיוחדת שמצלמת בהמון סוגי אור בו זמנית, והיא יותר טובה לגילוי חומרים שיש בהם כמויות מאוד קטנות, כמו נגיד מים, או אפילו חומרים שקשורים להיווצרות החיים. יש כל מיני רעיונות, תיאוריות, שאולי מים וחיים הגיעו לכדור הארץ מאסטרואידים. אז אנחנו לא רק חוקרים את האסטרואיד איך להגן, אלא גם חוקרים עוד דברים מדעיים. זה לייזר חלש. כמו של מעלית, שיורים אותו על האסטרואיד, והוא מחזיר אותו כמו הד, וככה אפשר לעשות מפה תלת-מימדית סופר דופר דופר מדויקת של האסטרואיד מכל הכיוונים ולמפות אותו. למה למפות אותו? כי אחרי שיש לנו מפה של כל האסטרואיד ממה הוא עשוי ואיך הוא נראה, אפשר להתקרב אליו ולחקור אותו מקרוב. על החללית, על היאבוסה השתיים היו שישה רובוטים קטנים שקפצו מהחללית ונחתו על האסטרואיד ריוגו לחקור אותו ממרחק אפס. עכשיו, הקופסה הזאת נראה כמו קופסת נעליים, מאוד יקרה, אבל זה בעצם רובוט. יש בו כל מיני אה, מכשירים, יש, פה, יש בו מיקרוסקופ וספקטרוסקופ ורדיוסקופ. ומצלמות, וכל הסקופים וכל המכשירים שאתם יכולים אה, לדמיין. ועכשיו, זה אולי נראה כמו קופסה כזאתי, אה, בלי גלגלים ובלי רגליים, אז אתם תחשבו, אוקיי, אז הוא יושב שם, לא, הוא יודע לזוז. בפנים יש פטיש, ש... וופ, כמו תור, הוא כזה מעיף את הפטיש, ובגלל שהכוח משיכה שם מאוד חלש, זה מספיק כדי לגלגל את הקופסה ממקום למקום. וככה היא, לח... היא חקרה את האסטרואיד בכמה מקומות. מה שמאסקוט הזה גדילה, שידר לאייבוסה 2, אייבוסה 2 שידרה בחזרה ליפן, לכדור הארץ, ואז, כשהבינו ממה האסטרואיד עשוי וראו אותו מקרוב, אז הגיע הזמן, אקשן, לקחת חתיכה מהאסטרואיד ולהחזיר לכדור הארץ. כן, כן. אז על החללית יש שואב אבק ופגז, כמו של תותח. מהחללית הפילו את הפגז על האסטרואיד, לא פוצצו אותו לגמרי, אלא עשו חור קטן, עשו מכתש קטן עם אבק, ואז התקרבו עם השואב אבק אל החור, אל המכתש, שאבו דגימה של בערך 50 גרם אבק ואבנים, שמו בקפסולה, סגרו, ואז אב, היבוס השתיים אמרה סיונרה לריוגו, יודעים מה זה סיונרה ביפנית? להתראות. וכל זה כבר קרה, ב-2019, היבוס השתיים עזבה את ריוגו וחזרה למסלול של כדור הארץ. לפני שלוש שנים, ב-2020 היא הפתילה את הקפסולה שלה מעל אוסטרליה, כי אוסטרליה, קודם כל זה מדבר גדול, אין שם אף אחד שגר במרכז ואז זה לא יפול לאף אחד על הראש, וזה קרוב ליפן. והיפנים באו, אספו את הקפסולה עם האבק של האסטרואיד, ועכשיו אנחנו יכולים לחקור אותו פה במעבדה בכדור הארץ. והיאבוסה 2 עדיין בחלל. היא עכשיו בדרך לאסטרואיד אחר לחקור אותו. אז הנה, זה צילומים אמיתיים. מה שאתם רואים פה על האסטרואיד באמצע הכתמים השחורים זה הצל של החללית. והנה הפגז, זה הנפילה שלו. אתם רואים כאן איך הוא נופל. ויוצר את המכתש, יוצר את הבור שאחריו החללית נחתה שמה. זה הבור שנהיה. והנה זה השאיבה, זה צילום אמיתי מהחללית, איך היא יורדת, יורדת, יורדת עם החדק שלה. ו... אוהבת? את האבנים מהאסטרואיד ושמה אותם בקפסולה. והנה, זאת הקפסולה, אתם רואים מצד אה, ימין את המצנח שהיא צנחה בדרך לכדור הארץ, ומצד שמאל, מדען יפני מחזיק את הדבר הכי יקר שהוא אי פעם החזיק בחיים, שלא תחשבו, אין עוד דבר כזה אבנים מהחלל. טרי טרי שאפילו לא נגע באטמוספירה של כדור הארץ. אז מלחקור את האסטרואידים האלה, ממה הם עשויים, ממה המבנה שלהם, האם הם צפופים כמו, כמו גוש מתכת, או האם הם יותר כמו ספוג, האם הם ערמה של אבנים, או אבן אחת גדולה, אנחנו לומדים המון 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 על למה לצפות כשאנחנו נפגוש אחד. אז זה עכשיו השלב השלישי, שלב ההגנה. וזאת משימה של נאס"א, של סוכנות החלל האמריקאית. שנה שעברה, פעם ראשונה בני אדם התאמנו על מה לעשות אם יום אחד יבוא אסטרואיד מסוכן. כי אתם uh, מכירים, אי אפשר uh, סתם לצאת למשימה. בלי להתאמן לפני, כמו שיש מבחן ואתם מתכוננים למבחן ואז אתם מוכנים ואתם מוצאים ציון טוב, אותו הדבר, אם יום אחד, יום אחד, כן נגלה אסטרואיד מסוכן, אנחנו צריכים לדעת מה לעשות. אז למשימה הזאת קוראים דארט, שזה ראשי תיבות באנגלית לשינוי כיוון לאסטרואיד כפול. אסטרואיד כפול. מה זה אסטרואיד כפול? אסטרואיד כפול זה אסטרואיד גדול, ואסטרואיד קטן שמקיף אותו כמו ירח שלו. כמו שלנו אנחנו מקיפים את השמש ולנו יש ירח שמקיף אותנו, יש גם לאסטרואידים ירחים. אז תכירו, בגדול התמונה הגדולה מצד ימין זה דידימוס, שזה האסטרואיד הגדול, והתמונה הקטנה מצד שמאל זה הירח שלו, דימורפוס. עכשיו, למה לשנות כיוון של אסטרואיד כפול? אז קודם כל, למה לשנות כיוון בכלל? אנחנו רואים בסרטים ובמשחקי מחשב שאם יש איזה אסטרואיד מסוכן, אז באים עם החללית, עם איזה רובה גדול או איזה פצצה או פיו פיו, בום! נפוצץ את האסטרואיד למלא מלא חתיכות. והנה, ככה הצלנו את כדור הארץ. עכשיו, תחשב, תחשבו על זה רגע טוב. אם יש אסטרואיד שבאמת הולך לפגוע בכדור הארץ, ואני מפצץ אותו למלא מלא, מלא מלא רסיסים, לאן הרסיסים האלה הולכים? הם נעלמים? לא, גם הרסיסים עדיין קיימים. ואם לא שיניתי להם את הכיוון, גם הרסיסים ייפלו על כדור הארץ. אז אני, במקום, אסטרואיד אחד שיפול עלינו, עכשיו ייפול גשם של אסטרואידים. אז היום מדענים יודעים שלפוצץ אסטרואידים זה לא רעיון כזה טוב. עדיף לשנות להם את הכיוון, כי כמו שאמרנו, כדור הארץ ואסטרואידים קטנים. החלל הוא גדול, מספיק כמו גולות. תשנו את הכיוון בחצי מעלה. זהו, האסטרואיד פספס את כדור הארץ, שלום, לא נראה אותו יותר, ביי ביי. ואל תבוא לי בחלום. אז בואו נלמד איך לשנות כיוון. אבל אנחנו לא רוצים, אתם יודעים, לשים את עצמנו במלכודת. אם אנחנו אה, ניקח אסטרואיד שהוא לא מסוכן לכדור הארץ, כמו נגיד דידימוס הזה, ונשנה לו את הכיוון, וואי וואי, אולי בטעות נשנה לו את הכיוון ועכשיו הוא כן יהיה מסוכן? זה לא רעיון טוב. עדיף לעשות את זה הרבה יותר בטוח. בוא נשנה לירח שלו את הכיוון. כי גם אם נשנה לירח שלו, לדימורפוס הקטן יותר את הכיוון, אין סיכוי שהוא יתנגש בנו, כי הוא בכלל לא מקיף את השמש, הוא מקיף את האסטרואיד הגדול יותר, שהוא לא מסוכן. אז נאס"א? שיגרה בשנה שעברה, את החללית הזאת, היא הדרת מאוד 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 מהיר. ש יותר, כמעט שבע קילומטר בשנייה אחת. שבע קילומטר בשנייה. זה כמו לעבור את כל תל אביב בשנייה אחת. תחשבו הפקקים שיש על הכביש, מה שלוקח שעה בבוקר, בשנייה אחת. והחללית, הוא מתנגשה בדימורפוס. ושינתה לו את הזמן שהוא מקיף את דידימוס. שינתה אותו הרבה יותר טוב ממה שציפו. ואסטרונומים מכל העולם, גם מישראל, ראו בטלסקופים את ההתנגשות הזאת. אתם רואים פה ממש את הענן של האבק שיצא מתוך ההתנגשות. וגם החללית עצמה צילמה את ההתנגשות, וזה הצליח מעבר למצופה. המדענים ציפו שהם יצליחו להסיט את דימורפוס הקטן רק בכמה, הבדל של כמה שניות, שינו לו את המסלול כמעט בדקה שלמה, שזה מדהים. זה אומר שהיכולת שלנו להגן על כדור הארץ היא הרבה הרבה יותר טובה ממה שציפינו, וזה היה רק האמון הראשון שלנו. ב בשנים, עוד כמה שנים, סוכנות החלל האירופאית, דיברנו על היפנית ואז על האמריקאית, עכשיו האירופאים הולכים לשגר חללית משלהם בשם הרה בחזרה לדימורפוס, איפה שדארט פגע, ולראות מה קרה, מה השתנה, לשלוח לשם מצלמות ו ומגנטומטרים וספקטרומטרים וכל המטרים השונים האלה, ולראות איך זה השפיע על האסטרואיד. ו... כל זה, מה ש, כל מה שסיפרתי עכשיו, זה מערכת ההגנה הפלנטרית של כדור הארץ. היה סופר מדע בדיוני בשם לארי ניבן, שהוא אמר משפט שאני מאוד מאוד אוהב. ה... אם לדינוזאורים הייתה תוכנית חלל, הם לא היו נכחדים. ואם אנחנו נכחד כי לא הייתה לנו תוכנית חלל, אז מגיע לנו. הדינוזאורים, כמה שם יהיו חיות מרשימות וגדולות וחזקות, לא היה להם את היכולת לתכנן קדימה. לא היה להם את המכשיר, את המכשירים, את הטכנולוגיה, את הטלסקופים, את החלליות, להסתכל ולהגן על עצמם. לנו יש את היכולת הזאת, יש לנו את האחריות הזאת. אז אנחנו, בני אדם, צריכים לשמור שאנחנו נישאר בצד החי של המוזיאון, ולא בצד שצופים עליו במוזיאון. אז דרך אגב, כשאמרתי שאפשר למצוא אסטרואידים, זה משהו שגם תלמידים עושים. גם תלמידים אה, בבתי ספר אה, יכולים לעזור, יש כל מיני פרויקטים של נאס"א, דברו עם המורים למדעים שלכם, ואם יש לכם מורי חלל בכיתה, אז בכלל טוב, אם יודעים על מה הם עושים, ותנסו ליצור קשר עם נאס"א או עם מצפה כוכבים וויז, ותנסו לעזור במציאת אסטרואידים, כי לכו תדעו, מכל האסטרואידים רובם לא מסוכנים, אבל מספיק שבן אדם אחד ימצא את האסטרואיד שכן יכול להיות מסוכן, והבן אדם הזה יציל את כל העולם, יותר טוב מכל סופר גיבור, כי זה במציאות. אז תודה רבה. ענבל, יש, יש לנו זמן לשאלה או שתיים? יש לנו זמן לשאלה אחת שאלה אחת. שאלה <אז> אחת. אז אם מישהו רוצה לשאול שאלה, תצביעו, ואז בו, אני נראה את הידיים. מלא מצביעים. תבחרי. וואי, ליאל. ליאל, אני מאשרת לך לשים ווליום. תש... תבטלי את ההשתקה של המחשב. את יודעת לעשות את זה, ליאל? אז תבטלי את ההשתקה ואת יכולה לישון. لا... למה היינו... אלא איך... למה היינו צריכים, למה פגעו באסטרואידים, באסטרוא... לא הבנתי? <laughs> לא צבעו אותם. <laughs> מה שראיתי בסרטון זה מפה בכאילו, נכון? יש את המפה של המדינות בעולם, ראית פעם מפה של מדינות? כן. אז המדינות צבועות, כל מדינה צבועה בצבע אחר. זה לא באמת הצבע של המדינות, אוקיי? זה רק מראה לנו את ההבדלים ביניהם. אותו דבר, זה מפה של אסטרואיד שמראה את החומרים השונים שהוא עשוי מהם, נגיד. מתכת אחת צבעו בירוק, ומתכת אחרת צבעו בכחול. אבל זה לא באמת הצבע שלהם. אוקיי, תודה. אנחנו ממש צריכים לסיים, כי אנחנו צריכים uh, לעלות עוד רגע לשידור הבא שלנו. אז תודה רבה לכם. תודה רבה לאלעד, ותודה לכם שהצטרפתם. ואתם מוזמנים להצטרף אלינו גם לשאר ההרצאות המורים שלכם אה, ישלחו לכם את הכישורים. ביי, להתראות יום טוב. ביי ביי.